גם את העובדה שתמיד הכדור עובר ממגרש אחד לשני, כולם מאשימים את כולם, כמו שאתה אומר, והילדים בבית. תודה רבה לך, אמיר. תודה. תעלומה בחיפה, מספר רב של ראיות נגנבו מעשרות תיקים הנידונים ממש כעת בבית המשפט לעניינים מנהליים בעיר. זה קורה ממש כאמור רגע לפני המשפט. תניה קורח, את עם הפרטים? כן, זוהר. שוב דרמה במסדרונות עיריית חיפה. ראיות ומסמכים נעלמו מ-25 תיקים המתנהלים בבית הדין לעניינים מקומיים בעירייה, שכל עובדיו הם אנשי עירייה. במקום נמצאו תיקים ריקים ובהם שיירי דפים שעל פי החשד נתלשו. בהוראת היועץ המשפטי של העירייה הוגשה תלונה למפלג העונה במשטרה. מדובר בתיקים שבהם פתחה העירייה בהליכים משפטיים נגד תושבים ובעלי עסקים בעניין עבירות בנייה. לפני כחודש נעצר עובד בארכיון העירייה בחשד שדאג להעלים תיקים תמורת שוחד. עוד נעצר גם חשוד בתיווך, ולמרות זאת התעלומות במסדרונות היכל העירייה המפואר טרם נפתרו. אולי עכשיו, כשהמשטרה בתמונה, אנחנו נדע יותר מה בדיוק מתרחש שם, זוהר. מוזר, בהחלט מוזר. תניה קורח, תודה רבה לך. עוברים לירושלים. ויצו חוגגת השנה 90 שנות קיום. אנחנו רוצים לציין את יום ההולדת הזה עם כמה מטפלים מיוחדים שממחישים קצת את הייחוד של הארגון הזה, הכתבה של ליאור לוי. כמה זמן את עובדת פה? שנתיים. כיף. האהבה בין ילדי הגן לסייעות ידועה ומוכרת, אבל בגן ויצו שבבית הכרם ישנו סיפור מיוחד בהרבה. אני אוהב אותה. יעל ושרית הן בנות שירות לאומי בעלות פיגור שכלי קל, אבל העובדה הזאת לא מנע מהן להתנדב כסייעות לילדים בגן. רציתי את זה מאוד. באתי לפה, מכוון. באתי לבדוק את המקום. אחרי זה התקבלתי, מה לא רציתי את זה? אני אוהבת ילדים. אוהבים אותך. כן. וגם את הצוות, אחלה הצוות. כיוון שהייתי תינוק את הצרית הקטנה מפלים ביטוי. יפה, יפה. החיבור המוצלח הניב פירות מהר מאוד, והיום הבנות הן חלק אינטגרלי מהמשפחה. אנחנו בהתחלה לא ידענו במה זה כרוך, אבל פתחנו את הלב, כי חשבנו שאנחנו יכולים לתרום להם ולקבל אותם ו... לתת להם מקום בעולם. אתם הופכות להיות חלק מהצוות, ההורים אוהבים אותם, ההורים לומדים להכיר את החריג, אנחנו כולנו נלחמים נגד הדעות הקדומות שלנו, אנחנו, הצוות, ההורים, ובסופו של דבר, האהבה שפורצת מהם, זה משהו שאי אפשר לקנות בכסף, אי אפשר לקנות בשום מקום. עקבות הניסיון המוצלח, הרימו בויצו את הכפפה וקיבלו לעבודה את אריאל, בוגר בית הספר לחינוך מיוחד שעובד כיום במקום שהוא הכי אוהב. ברגע שאתה נותן לבצק שמרים, אני עוזר לצאת, סגן שף. הוא עוזר בכל העבודות. הוא חנך אותך, לימד אותך? כן, הוא לימד אותי, גם אני לימדתי אותו דברים. שהוא לא ידע. בויצו מבטיחים להמשיך במסורת ולצקת בחייהם של הצעירים המיוחדים הללו תוכן ולקבל מהם בתמורה הרבה יותר. תמיד קלטנו ילדים מתוך בית הספר לשירות לאומי אצלנו, ואנחנו, יש לנו ניסיון בזה, ואנחנו נמשיך עם זה, ואנחנו אוהבים את זה, ואני חושב שזה קודם כל תפקידנו. אני חושב שכולנו צריכים למצוא את הדרך איך להמשיך ולעבוד איתם גם לאחר שירות הלאומי. מקסים, מקסים. חוזרים לאיכות הסביבה. בקריית ביאליק יוצבו בקרוב מכלים מופרדים לפסולת ביתית. כן, זה קורה עכשיו גם בישראל. זאת במסגרת פיילוט של המשרד להגנת הסביבה, שנותן יוצבו מכלי אשפה מופרדים בכל בית מגורים בישראל. בינתיים זה רק בקריות. הדיווח של תניה קורח. המשרד להגנת הסביבה הודיע השבוע לראשי הרשויות המקומיות כי...